אוקיי, אייל, ספר לנו קצת מה אתה עושה עכשיו. אני אוכל ארוחת ערב, וזה היום הראשון שאנחנו בבית על גלגלים, ויש פה וילמות שמה, והנה כתוב, ופה הסתכלו, הנה אני פותח, זה ככה, וזה שם פה, וזה, אני שם את זה ככה, פה אתם יכולים לחמם תנור וכל מיני דברים, ואם אתם עושים ככה, אתם יכולים כן, רק אל תוציא את זה עכשיו. להוציא את זה ככה, ולשים את זה שמה בחוץ, עד בפינת יום, שמורידים את זה וזה, ונדע ואושרה, לחיות. הדר ואושרה באים עם הקמפר או שהם באים בנפרד? באים. הם באו עם הקמפר, שקונים את הקמפר, קונים אותם גם? או שהם באים בנפרד, הדר ואושרה? הם באים איתנו. איתכם, אוקיי. וגם, פה אני, אושרה והדר יושנים, כן. ופה אתה ואמא יושנים, כן. ועושה ואושרה, ואנחנו הולכים להשתתף בזה, והנה הסתכלו, תזוזי קצת, אם הסתכלו, פה מתי שאושרה מתלבשת היא יכולה ללכת בצד השני, והנה הסתכלו, יש פה כפתור, מורידים את הכפתור, והנה הסתכלו, עושים ככה, ויש פה עוד אחד, ולוקחים את זה, ומורידים את הכפתור, ועושים ככה, ופה מי שרוצה להתלבש שהם לא יראו אותו, יכול פשוט לעשות ככה ולהתלבש ולעשות מה שהוא רוצה. יפה מאוד. אוקיי, עכשיו אושרתי. תספרי לנו אושרתי משהו. מה את אומרת על הקמפר החדש? טוב. כן, טוב? את החלטת כבר איפה את רוצה לישון? כן. איפה? פה על הספה הזאת. על הספה הזאתי שנפתחת? אוקיי. והדרי? תגידי משהו, איך את אוהבת את הקמפר? בסדר. נחמד? איפה את רוצה לישון? שם למעלה? איתי. עם אייל? כן. אוקיי. ומה את אוכלת עכשיו? מה את אוכלת עכשיו? טוב. אה? גבינה. גבינה. מה עוד? טוסט. טוסט. יפה מאוד, הנה, ואמא הביאה לי מרק, אני הולך לאכול מרק. אוקיי, תעשו שלום כולם. תעשו שלום.